שין סיין מי. היי, זה רפי, זה רפי שאיתנו. הצבעים, רגע, נתניה. תביא אותו אחר כך. לא צריך到西山头，你何须慌慌地走？啊，哥哟，啊，哥哟，月亮才到西山头，你何须慌慌地走？是这样的温暖，马大米。我是这样的温暖，马大米。人世茫茫难相爱，相爱就该到永久。走他乡，只有忧愁哟。西山头，你何须慌慌地走？啊，哥哟，啊，哥哟，月亮才到西山头，你何须慌慌地走？是这样的温暖，妈妈咪。我是这样的温暖，妈妈咪。人世茫茫难相爱，相爱就该到永久。只有忧愁哟，你离开阿妹走他乡，只有忧愁。Thank you.
יעבור. איזה? מה? וזה יום גרין, כן? ולא המונגולים לפניו, שעשו את זה. משהו חכם. משהו חכם. משהו חכם. פרשת השבוע. מה בו? אני רוצה לקחת אתכם לפחות וזה, ולחזור אחר כך לגן הקיסרי. parlare parlare parlare
אתכם בקוקו. צומתי נשי חושה חמודים, תגידו משהו. אנחנו באגם של בייג'ין. נחמד. Just a video. Video? One moment. Okay. Yeah. Video, video. Well, well. Yeah, video. אינסטגרם. דומה לו. מלאכי המלאכים הקדוש ברוך הוא. מלאכי המלאכים הקדוש ברוך הוא. שזה נחשב החלק החשוב. כן? יש פה משהו עם חמאה, אני אהיה מאוד מופתע. זה גם המטבח שלנו. מה אתה מתערב? זהו. אוקיי, צ'ילה. כולם על הפלטפורמה. מה זה?
איך תיארת? חומה סינית כפרה עליה. בנו אותה, שיפצו אותה, וכל פעם שהיו צריכים לקבור מישהו או לעלות ליום השנה, היו צריכים לתקן קשרים על הנחלים וכל זה. זאת אומרת, זו הייתה עבודה, עבודה גדולה מאוד. ...和卫生间等任何区域内，列车将停车进行。坐好，下车。
כן. שלום. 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 Welcome to Xi'an. לוקח אותנו לשיאן. אנחנו בשיאן. אנחנו באים. כן, אנחנו בכניסה למסגד בשיאן. Xi'an. מזירים נכנסים חינם או משהו כזה. זה מנוע קטן, זה מנוע אלף... תהי אתה מצלם. אתה רוצה מתיישר? הם מתפללות, זה לא צריך להתפלל את יהודה.
ואז הם שמעו את הכתובת כתוב שמת לי את זה על סלפי, איך אני עושה? מצאו, אפשר לראות, חלקם היו שבורים, היה אפשר גם לראות את זה. What's your name? Derek. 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 And Chinese name? Dai Jinwei. Yeah, my friend. Okay. 能是高山无山清清耶没事那个流水水高山有无 你那个水长流啊万水那个千山总是情耶万水那个千山总是情
בוקר טוב, יום ג' אל תגיד יותר לא, לא. בוקר טוב כולם. לרכבל. גם הכבל הזה התנגר פה, הוא עובר לך כל יום על הראש. ראיה יכולה עוד לעבוד את זה. מה הצבעה אימא, אתה לא יכול להסביר. זה משהו ש... אתה לא יכול להסביר. אתה מאבד שיווי משקל פתאום. אני כאילו... תסתכל ממול, רוני. אתה לא רואה ממול על הקיר שאנחנו עולים? תסתכל. תראה איזה עלייה. הנה, עכשיו אנחנו יורדים ותכף עולים למעלה. וואי, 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 תראו. Thank you.
יאללה, יאללה. תתייאש מי. מדרגת, מדרגת.
פעם היה לנו. זה עוצמתי. זה עוצמתי. בוקר טוב, יום רביעי. לא למעלה, לא למטה, למעלה. צ'יס. ואנחנו מוצאים לכם את השמש, ראיתם? לא רואה. גיורא.
תגידי מה לפנים, יאללה! תגידי מה לעשות, תגידי מה לעשות, גיורא! אולי על זה? מה? על מה ללחוץ? וזהו? הם לא נכנסים לכולם! רגע, אני רוצה לצלם אתכם! רגע, שלא תזוזו! שתיים! כפרות, לא לזוז! שלוש! לא לזוז! לא לזוז! מה לעשות? זה מקרוב? Hello. יום היי, אחרי הגשר התלוי בדרך לשדה התעופה. יום היי